לכל מי שהצטרף, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לשיחת הוועידה, בעצם לסיכום הרבעון הראשון וקצת יותר. הכנו מצגת קצרה, יכולים להוריד אותה גם במאיה, ואני אתחיל בעצם בסקירת המצגת. הרבעון הראשון אנחנו למעשה מסכמים רבעון שבו הגענו לשיא מחירות רבעוני בלוויתן, אנחנו מדברים על רמה של 1.1 מיליון MBTU ליום בממוצע, זה קצב יותר גבוה מהתחזית שלנו במסגרת ה-DCF ודוח המשאבים שפרסמנו ללוויתן, אנחנו מדברים פה על קצב שהוא כ-11 BCM בשנה, הצלחנו להגיע באמת ליום שיא בהפקה בלוויתן, של למעלה מ-1.27 מיליון MBTU, זה קצב שנתי של כמעט 13 BCM בשנה, זאת אומרת היום הזה, ה-C של הפרודקשן, עם גם C בייצוא, רק ייצוא ברבעון הזה היה 1.83 BCM, באמת רבעון שהוא C, אבל אנחנו מקווים גם אותם, גם את השיאים הללו לשבור, וכשאנחנו מסתכלים קדימה, צריך לזכור שבמהלך הרבעון הזה לא היה לנו את האפשרות לייצא גז דרך ירדן למצרים, אלא רק לקראת סיום הרבעון הגענו לכך, אז בהתחשב בזה שטכנית היינו מוגבלים עם הייצוא למצרים, זה בהחלט נתונים מאוד מאוד מרשימים, שהייתי אומר אפילו מרגשים אותנו. מבחינת האופרציה אנחנו נמצאים כרגע בקמפיין קידוח של לוויתן 8, לוויתן 8 הקמפיין קידוח שלו, אני מזכיר לכם, קידוח שנועד גם להוסיף רידנדנסי, להוסיף אמינות להפקה וגם קצת לתת עוד פוש בלחצים, אז הקמפיין הזה עומד גם בלוז וגם בלוחות הזמנים ובהחלט מתקדם כפי שאנחנו חזינו. כפי שציינתי, לקראת סוף הרבעון הזה הגענו למצב שהצלחנו לייצא גז או התחלנו לייצא גז למצרים דרך התשתית הירדנית, דרך הצינור של פאג'ר, אני אתעכב על זה יותר מאוחר בשקף ספציפי גם ביחס לתוכניות קדימה מבחינת לוחות זמנים ועבודה. אנחנו דיווחנו במסגרת העדכון ברנע הרבעוני שאנחנו למעשה אישרנו לשברון, שותפי אפרודיטה קיבלו החלטה להתקשר עם אסדת קידוח לביצוע קידוח הפקה למעשה באפרודיטה, קידוח A3, זה למעשה קידוח ראשון אי פעם להפקה בקפריסין, חלק מהאקסלרציה של עבודות הפיתוח של אפרודיטה, לא רק בגלל מה שאנחנו רואים באירופה מבחינת הסיטואציה, כמובן שזה תורם, אבל אנחנו דיברנו על זה, דיברתי על זה גם בכנס משקיעים, אנחנו פועלים לנסות ולהגיע לאופטימיזציה של תשתיות באזור, ואופציה מאוד ויזבילית שאנחנו בוחנים לפיתוח אפרודיטה, זה שימוש בתשתיות קיימות במצרים, למעשה התחברות לפלטפורמה או לתשתיות אחרות, צנרות וכו', קיימות במצרים, כדי להוזיל את עלויות הפיתוח של אפרודיטה, והייתי אומר גם להגיע בלוחות זמנים יותר קצרים לשוק, למצרים, למתקני ה-LNG, אז זה משהו שאנחנו בהחלט רואים יותר ויותר ויזבילי, ושם אנחנו עוסקים לא מעט, וכמו כן דיווחנו ברבעון, ואני אתעכב על זה כמובן, גם על חלוקת רווחים בהיקף של 50 מיליון דולר, וגם על בייבק, תוכנית בייבק בהיקף של 100 מיליון דולר ללוויתן בונד, האג"ח של לוויתן, ואני גם אתעכב על זה ואסביר את הרציונל מאחורי האירועים הללו, אז יאללה, נצא לדרך ונעמיק בפרטים. כשאנחנו מסתכלים בעצם על נתוני המחירות שלנו, אנחנו יכולים לראות למעשה עלייה קבועה בנתוני המחירות, כאשר יש דבר אחד שאתם צריכים לשים אליו לב, ואנחנו נתעכב עליו במסגרת הדוחות הכספיים,
למעשה עד לפני, עד סוף שנה שעברה, כל נושא המס היה מיסוי של במסגרת שותפות או מיסוי השותפויות, כך שלמעשה בתוצאות הכספיות, בהסתכלות החשבונאית, הייתם רואים את התוצאה, את הרווח הנקי ללא המס, ומה שאתם רואים פה, וצריך לשים לב בהשוואה שאתם רואים את זה טוב, אתם בעצם תראו את השורה התחתונה שהיא אחרי מס, זה כתוצאה מהשינוי שלמעשה אנחנו חל עלינו מס, חוקי מס חברות רגילים, מבחינת תזרימית זה אותו תזרים, אין פער, אנחנו שילמנו מס גם כשותפות, אנחנו משלמים היום מס גם כחברה, זה אותו דבר, או כמיסוי חברה, תזרימית זה לחלוטין אותו דבר, רק דרך ההצגה החשבונאית היא שונה, אנחנו נתעכב על זה קצת, אבל אין בזה פערים בתזרים. אז מה שאנחנו רואים זה באמת, למרות שאנחנו התנקנו מתמר, אנחנו רואים שהקצב מחירות שלנו, גם ללא תמר, והקצב הכנסות שלנו הוא בהחלט מרשים, אז בהשוואה הזאת חשוב לשים לב לשורה התחתונה, וכשאנחנו מסתכלים פה על הנתונים, אז אתם רואים את האבידה Q1 21 לעומת Q1 22, אנחנו מדברים פה על רק לוויתן ללא תמר בכל העמודות הללו, אז אתם יכולים להבין שלוויתן לבד שומר על הקצב של לוויתן ותמר בעבר, וזה בהחלט מרשים מבחינתנו. כשאנחנו מסתכלים קדימה, ופה אני הייתי כן רוצה להתעכב שנייה אחת על הנט פרופיט שלנו, אז מה שאנחנו רוצים לראות, והשקף הזה מסביר מעט יותר טוב את הנקודה שאני דיברתי עליה, אנחנו מדברים פה על כך שהנט פרופיט של Q1 בעצם, לפני המס, 114 מיליון דולר, כשאנחנו מנקים בזה את ה-Operation, אז זה מינוס 22 מיליון דולר, אנחנו מגדילים את הפרייס פר MBTU, אנחנו יוצאים מ-Q1 21, אתם רואים למעשה, אני אסביר את השקף, העמודה הכחולה מצד שמאל, Q1 2021, אנחנו מנסים לקחת אתכם בעצם דרך השינוי Q1 2021 שכולל את תמר, ל-Q1 2022 ללא תמר. אז אתם רואים פה בעצם מינוס 22 ב-Operation Profit, אתם יכולים, שזה תמר למעשה, זה הניקוי של תמר מהאירוע, אתם יכולים לראות את העלייה בפרייס פר MBTU, השינוי במחיר הממוצע, ואני אגע בו יותר מאוחר, הביא לנו רווח של 25 מיליון דולר, עלייה קטנה בכמות, לא משהו דרמטי, עוד כ-2 מיליון דולר, אבל שוב, פה אנחנו מדברים על לילות תמר, הוזלה בעלויות מימון, למעשה העובדה שאנחנו עכשיו ללא האגח א' בקורפרט וללא מימון תמר בונד, הוזלה מאוד מאוד משמעותית בעלויות המימון שלנו בהיקף של כ-20 מיליון דולר, ואז אנחנו יכולים לראות מינוס 13 מיליון דולר על האופקס, והסיפור של המס פה, זה בעצם אותו הנקודה שדיברתי, ההסתכלות החשבונאית במס היא מינוס 31 מיליון דולר, שוב, זה אותה, את הכסף הזה, תזרימית, שילמנו בעבר, אנחנו משלמים דומה כעת, אבל מבחינה חשבונאית כעת זה נרשם לפני הנט פרופיט, ולאחר מכן אפשר לראות רייט אוף של פרויקט אופק, מה שמוביל אותנו לרווח הרבעוני הזה של 84 מיליון דולר. כשאנחנו מסתכלים על הפרודקשן שלנו, אז אפשר לראות בעצם שברבעון הראשון 2022 מכרנו כ-2.7 BCM, מאוד דומה לרבעון הראשון 2021 ששני ההחזקות שלנו בשני המאגרים דאז, אבל אני כן רוצה להסב את תשומת לבכם למחיר הממוצע, אנחנו ברבעון הראשון מכרנו במחיר ממוצע של 5.57 דולר ל-MMBTU, כמובן הייצוא הוא אלמנט מאוד משמעותי במחיר הממוצע, ופה צריך לזכור שני דברים. דבר ראשון,
זה שאנחנו תמיד בלג של 3 חודשים, זאת אומרת, הממוצע ברנט שבא לידי ביטוי בחודש הנוכחי, הוא ממוצע ברנט של 3 חודשים אחורה, כך שלמעשה ככל שנתקדם בחודשים קדימה, אנחנו נהנה ונעלה יותר נוכח מחירי הברנט הנוכחיים, וגם כשהמחירי ברנט ירדו, זה תמיד ירד בלג של 3 חודשים קדימה. אז זאת נקודה ראשונה. נקודה שנייה שאני מניח שאתם שמתם לב אליה לבד, אפשר לראות שהאסטרטגיה של הייצוא, אסטרטגיית האקספורט פארטי, מביאה תוצאות מרשימות, כי אם אני מסתכל על תוצאות של לוויתן לעומת מאגר מקביל, אפשר לראות שיש יותר מדולר פער במחיר הממוצע ללוויתן, כתוצאה מייצוא יותר משמעותי ואקספורט פארטי יותר משמעותי. אז זה בהיבט המחירות. כאן אני רוצה לקחת אתכם על הנקודה של הצנרות, ופה חשוב לציין מספר דברים. ראשית, בסוף הרבעון התחלנו להזרים גז למצרים דרך ירדן. אתם יכולים לראות את הצינור שנקרא פן ערב גז פייפליין, שמחבר בין ירדן למצרים באזור הים האדום. ואפשר לראות את צינור EMG, שהוא למעשה הצינור שמחבר את ישראל במצרים מאשקלון לאל עריש. עכשיו, איך המערכת עובדת? זה מאוד פשוט. גז זורם מלוויתן ומתמר למערכת ההולכה הישראלית. דרך מערכת ההולכה הישראלית אנחנו מזרימים ל-EMG את המקסימום האפשרי למצרים. זה בערך רמה של 5 BCM או 500,000 ליום, 5 BCM שנתי. את היתרה אנחנו מזרימים למצרים דרך ירדן, ברמה היומית זה המקסימום האפשרי. לתהליך הזה הצלחנו להגיע, כפי שאתם זוכרים, רק בסוף הרבעון הראשון, ולמעשה עיקר ההנאה מהאירוע הזה יהיה לאורך השנה, מהרבעון השני וקדימה, באופן מלא, כאשר בקיץ פחות נזרים, כי הביקושים יהיו מאוד גבוהים במשק הישראלי, ויהיה לנו יותר גז לתת למשק הישראלי. בהיבט הזה צריך לומר את הדבר הבא, כל הסכמי הספוט בישראל החדשים שנחתמו, בין אם זה חיל, בין אם זה בזן, בין אם זה לקוחות שלא היו לקוחות של לוויתן, אלא לקוחות שהיו של מאגרים אחרים והם הגיעו ללוויתן באופן מזדמן, אלא לקוחות שחתמו על הסכמי גז על פי אקספורט פארטי. מה זה האקספורט פארטי? האקספורט פארטי עובד על בסיס No gain, no loss. אתה רוצה שאני לא ייצא למצרים כי אתה צריך את הגז בישראל, אתה תשלם לי את הנט, את המחיר נט של הייצוא למצרים, זאת אומרת, מבחינת לוויתן, בין אם אני מייצא למצרים או בין אם אני מוכר ללקוח ספוט בישראל, המחיר של לוויתן הוא זהה, ולכן אין שום פגיעה בתזרים של המאגר, בין אם אנחנו מספקים ספוט בישראל או פרם ספוט למצרים. זה נקודה מאוד מאוד חשובה להבין, וכל הסכמי הספוט הנוכחיים הם באקספורט פארטי, במחירי הנט של הייצוא למצרים, זה התהליך. מבחינת התוכניות עבודה שלנו, חשוב פה לחדד, וזה גם מסוכר בדוחות, אם אתם יכולים לראות חיבור אדום, INGL אשדוד אשקלון פייפליין, זה בעצם החיבור שאתם רואים בים, הערכה מאשדוד לאשקלון. הרעיון הוא פשוט, מערכת ההולכה הארצית ביבשה של נתגז, שמעבירה את הגז מלוויתן, מתמר לאשקלון, היא מוגבלת בקפסיטי. מה שמגביל אותנו בייצוא דרך EMG, לאותם 5 BCM בערך בשנה. אנחנו בעצם קיבלנו לפני שנה ויותר החלטת השקעה יחד עם נתגז, שאנחנו בונים גם מסלול ימי, צינור ימי לחבר את זה, באופן שיוביל אותנו, ואנחנו מקווים לסיים את הפרויקט הזה במרץ 2023, באופן שיוביל ויגדיל את היכולת לייצא דרך EMG ל-8 BCM ואף יותר בשנה, כך שהשימוש בהולכה דרך ירדן יקטן רק לנקודות שבאמת צריך, ויכול להיות שאף לא יהיה צורך בזה בלונג טרם. אנחנו מדברים פה על לוח זמנים של
9 חודשים, אולי פחות קדימה, להתחיל להזרים גז דרך EMG בהיקפים של 8-9 BCM בשנה, עם השלמת הצנרת הזאת, וזה פרויקט שגם עומד בלוז, וככל ש... וגם בתקציב שלנו, בתקציב של נתגז כרגע. אז זה בהיבט הזה, נתקדם קדימה, כמה עדכונים יותר ספציפיים, דיברתי על לוויתן 8, לוויתן 8 הוא קידוח שעיקרו הוא redundancy, זה בעצם שיהיה לנו באר, הייתי אומר ספר, באר שנותנת לנו מענה ככל שיש לנו עבודות תחזוקה בקידוחי הפקה אחרים, ככל שיש איזה שהם תקלות שעד היום לא נתקלנו בהם, אנחנו תמיד רוצים להיות במקום שיש לנו אמינות הספקה מקסימלית. הפרויקט הזה יוסיף קצת לחצים לפעילות שלנו ונותן לנו יותר אמינות בהספקה. הפרויקט עומד בלוז ובתקציב ומתקדם לפי התוכנית. כפי שציינתי, אנחנו אישרנו לשברון להתקשר עם מסדה לשם ביצוע קידוח הפקה ראשון באפרודיטה. אנחנו כרגע נמצאים באפרודיטה במקום שאנחנו מקדמים מהר מאוד את הנושא של הקונספט סלק, בעצם תוכנית הפיתוח למאגר, כשהטרופי הגדול שלנו שם זה באמת לנסות ולהשתמש בתשתיות קיימות במצרים, ולא להקים תשתיות עצמאיות מבחינת טיפול בגז לאפרודיטה. אז לצורך העניין, אם יש פלטפורמה במצרים שהיא זמינה, לא נקים FPSO לאפרודיטה, נשתמש בפלטפורמה זמינה במצרים, זה גם יחסוך לנו עלויות באופן דרמטי, וגם יקצר לנו בתקווה את לוחות הזמנים. התהליך הזה נמצא בעיצומו, הרעיון בבאר הזאת זה גם ללכת למקומות שלונג ליד אייטם, זאת אומרת שההזמנה של ראשי באר או של אסדה, היא לפעמים יכולה להיות ארוכה, לנצל את העובדה שהיה לנו אופציה על אסדה, אותה אסדה שקודחת את לוויתן כרגע, אז אותה אסדה עתידה עם סיום הקידוח לוויתן 8, לעבור ולטפל ב-A3, ולקדוח את הקידוח הפקה הזה באפרודיטה. וזה מבחינתנו, הייתי אומר, שלב ראשון בפיתוח מאגר אפרודיטה. אנחנו חושבים שהשוק לא מספיק שם לב לאפרודיטה, זה עדיין מאגר עם כ-4.5 TCF, מאוד מאוד משמעותי, וכפי שאמרתי, גז טבעי זה הסחורה הכי חמה בשוק היום, ואנחנו בהחלט רואים את הביקוש לגז הזה, הן במצרים והן בעולם ה-LNG. כשאנחנו מסתכלים גם בהיבטים של ESG, אז א', כפי שראיתם, אנחנו פרסמנו את הדוח ESG הראשון שלנו, הדוח הזה נותן לכם קצת אור על הפעילות שלנו, אני חושב שלא מספיק מדברים על התועלות של הגז הטבעי, בהיבטים של, סביבה, אז הגז הטבעי מהכניסה של תמר ולאחר מכן לוויתן ועד היום, הוריד בלמעלה מ-7% את המזהמים בייצור החשמל בישראל, את הסוקסים והנוקסים, למרות עלייה בייצור של החשמל, הוריד בכ-25% את גזי החממה, למרות עלייה בייצור בחשמל, בהחלט יש לו מקום מאוד משמעותי בשיפור הסביבתי בישראל. בהיבט של ה-ESG אנחנו גם אימצנו קוד אתי ופרסמנו אותו, ואנחנו נותנים דגש מאוד מאוד משמעותי קדימה על היעדים האסטרטגיים שלנו בהיבט של ה-ESG, זה חלק ניכר מהפעילות שלנו קדימה ומההסתכלות שלנו קדימה. בהיבט הזה צריך לומר, כפי שאמרנו, אנחנו מסתכלים גם על כניסה לאנרגיות מתחדשות, יש לנו כמה דברים על הקנה, אני חידדתי את זה בכנס משקיעים שהיה לנו, זה לא מס, זה לא נעשה את זה בכל מחיר, רק כדי להגיד אנחנו עושים מתחדשות, רק אם נמצא את הפרויקטים הנכונים, עם התשואות הנכונות, במקומות שיש לנו ערך מוסף, רק אז ניכנס לשם, לא ניכנס כדי להגיד עשינו עסקה. אנחנו מסתכלים על מספר דברים, כמובן
כדי להיכנס למתחדשות, אנחנו צריכים להגיע אליכם מהאספה הכללית, לקבל את אישורכם, לא נעשה שום דבר בלי האישור שלכם, אנחנו רוצים להביא עם דברים שהם יחסית ספציפיים, מדודים, גיאוגרפית או טכנולוגית, כדי שיהיה לכם יכולת להחליט בצורה מאוד חדה, אם זה מעניין אתכם או לא מעניין אתכם. אז זה בהיבט הזה, כשאנחנו, לפני שאני אעבור לסקירת הדוחות הכספיים, עוד כמה נקודות שכן רציתי לחדד מהדוח הרבעוני האחרון, אז א', אחד הדברים שחשוב שתשימו לב, היקף התשלומי מס ששילמנו ברבעון האחרון, למעלה מ-630 מיליון שקלים, רק תשלומי מיסים ותמלוגים לקופת המדינה, אני חושב שיש פה תעשייה שתורמת דרמטית למצב המקרו-כלכלי של ישראל ולקופת המדינה, וזה הולך ומתחדד ככל שהזמן עובר, אני חושב שגם מבחינת המדינה. ונקודה נוספת בהיבט הזה, אנחנו כרגע נמצאים במצב שאנחנו עובדים בצורה מאוד מאוד משמעותית על שלב ב' של לוויתן, דיברתי איתכם גם על פיתוח אפרודיטה, אנחנו נזכור את הדוחות הכספיים ואני אחזור לדבר על הצעדים שלנו קדימה ומה אנחנו רואים, אז צחי ברשותך נעבור אליך לסקירת הדוחות הכספיים. תודה יוסי, אז כפי שאתם רואים על המסך מוצג בפניכם דוח רווח והפסד, ובעניין הזה אני מבקש להעיר מספר נקודות, חלקם הוערו כבר על ידי יוסי, אבל בכל זאת ניגע בהם כשאנחנו סוקרים את הדוח. אז קודם כל לשורת ההכנסות, יש לנו עלייה דרמטית בהכנסות לוויתן, עלייה בשיעור של 14%, כ-246 מיליוני דולר, לעומת 216 מיליון דולר ברבעון שנה הקודמת. מניתוח פשוט שגם הוצג וגם ניתן לעשות אותו בכל דוח של שותפות, בטח שותפות גז, אפשר לבדוק את המחיר, את ה-MMBTU, מחיר ליחידת אנרגיה ביחס להפקה שקיימת, והמחיר של לוויתן הוא 5.57, זה המחיר ליחידת MMBTU, 5.57 דולר, ואני חושב שהמחיר הזה מבליט בצורה בהירה את היתרונות והייחודיות של מאגר לוויתן על פני מאגרים אחרים. בהתייחס לשורת ההוצאות, חשוב פה להסב את תשומת הלב לגידול בהוצאת הפחת, שכולל בתוכו גם הוצאה חד פעמית כתוצאה מהפחתה של קידוח אופק, הפחתה בסך 11.2 מיליון דולר, שכאמור היא חד פעמית, כמו גם עדכון של הפרשה שאנחנו מבצעים אותה בדוחות הכספיים להוצאה בגין נטישת פרויקט ים תטיס בסך 5 מיליון דולר. סעיף נוסף שאני רוצה להסב את תשומת הלב, היא הירידה הדרמטית בהוצאות המימון, ירידה של כ-20, הוצאות המימון נטו, ירידה של כ-20 מיליון דולר. הירידה נובעת בעיקרה מקיטון בחוב הפיננסי של השותפות, אנחנו נראה לאחר השקף הבא יהיה שקף לעניין החוב הפיננסי של השותפות, כתוצאה מפדיון סדרה א' ותמר בונד, שבוצע ב-31 לדצמבר 2021. שורת הרווח, אז הרווח מפעילויות נמשכות בניטרול הוצאות המס, שאנחנו נתייחס אליו בהמשך, עלה בשיעור של 25% ומסתכם ל-19 מיליון דולר, לעומת 93 מיליון דולר בתקופה המקבילה אשתקד. אם נשווה את הרווח ברבעון הראשון לפני המס לרווח בתקופה המקבילה אשתקד, אשר כלל את הפעילות המופסקת בתמר, נטען לראות בבירור ולהסיק בבירור כי גם ללא תמר, משיגה שותפות רווחים דומים ברבעון הנוכחי. ברבעון השנה הקודמת הרווחים הסתכמו ל-114 מיליון דולר עם פעילות תמר, בעוד ברבעון הראשון השנה הנוכחית אנחנו מדברים על רווחים של 116 מיליון דולר ללא פעילות תמר. אז בניטרול הוצאות המס אנחנו רואים שאנחנו 116 מיליוני דולר ברבעון הנוכחי, לעומת 114 מיליון דולר ברבעון הקודם שהוא היה עם פעילות תמר, שזה כמובן כתוצאה מגידול דרמטי בהכנסות וקיטון בהוצאות המימון, ותוך לקחת בחשבון את הספיגה בהוצאות החד פעמיות בסעיף הפחת, כתוצאה מהקטנת אופק ועדכון אומדן של ים תטיס. לעניין הוצאות המיסים, הוצאות המיסים בדוח כפי שאתם רואים, הם מסתכלים לסך של 31 מיליון דולר,
שמשם מובילות אותנו לרווח הנקי. אז קודם כל חשוב פה להדגיש, כי גם בשנת 2021 נשאה שותפות בתשלומי מס בשם מחזיקי יחידות ההשתתפות, באופן שהתשלומים נזקפו ישירות לאום של השותפות. נכון לעכשיו, כתוצאה משינוי התקנה, אנחנו למעשה מציגים את הוצאות המס בדוח רווח והפסד, וכמובן מבצעים גם התאמה, מייצרים כתוצאה מפערים בין רשות המסים לבין ההכרה החשבונאית, מייצרים גם התחייבויות למס כפי שנדרש. והסוגיה חשובה להתקן בסוגיית המיסוי ושינוי התקנה, שלכאורה התקנה משפרת את מצבה התזרימי של השותפות, שכן שיעור המס בפועל שהשותפות נדרשת לשלם אחר שינוי התקנה אינו נמוך משיעור המס אשר היה משולם לפני כן, באמצעות מקדמות מס ותשלומי איזון בשנים שלפני התיקון. עוד מספר הערות קצרות לעניין לסוגיית המאזן. אז קודם כל חשוב להסב את תשומת הלב לשיפור ביחסים במאזן, ביחס השוטף, בגידול בהון החוזר ולשיפור ביחס הון מאזן, שכמובן השיפורים ביחס הון מאזן וביתר היחסים הם נובעים מהפחתה משמעותית בחוב הפיננסי לטווח ארוך. סך החוב הכולל שאתם רואים אותו ברבעון אשתקד, לפני שפרענו את אג"ח סדרה א' את אמר בון ב-31 לדצמבר, הסתכן ב-3.25 מיליארד דולר, כאשר נכון לעכשיו החוב של השותפות הוא בעיקרו לוויתן בון, ואנחנו מדברים על 2 מיליארד, כ-2 מיליארד 250. עוד סוגיה שחשוב להגיד זה, ולציין אותה, בהתייחס לחלוקת הרווחים שדיווחנו הבוקר למחזיקי היחידות ההשתתפות בסך 50 מיליון דולר, אז חשוב לי להזכיר, כי היא מצטרפת לחלוקת רווחים נוספת שבוצעה בחודש ינואר בסך 86 מיליון דולר, ואני בטוח שאנחנו נמשיך לשרת את מחזיקי היחידות נאמנה גם בהמשך בסוגיה הזאת, ובבקשה יוסי. טוב, אז באמת, צחי, סקרת הדוחות, אני אחדד ככה ראשית את הירידה בחוב הפיננסי של השותפות, זה בא לידי ביטוי גם בדוחות מבחינת ירידה דרמטית בעלויות המימון. אתם יכולים לראות פה למעשה שגם תמר בון וגם אג"ח א' שלנו, פרענו אותם במלואן. למעשה החוב היחידי שקיים היום הוא חוב לוויתן בונד, שגם שם יש לנו קרנות, אז יכולים לראות פה 2,250, אבל הקרנות מורידות אותו בצורה דרמטית, יותר קרוב לכיוון ה-2 היום. אין לנו חוב מבחינת קורפורט היום, ואנחנו שומרים את הגמישות הזאת, גם כי אנחנו מסתכלים קדימה לפיתוח לוויתן שלב ב', גם כשאנחנו מסתכלים קדימה על אפרודיטה, למעשה זה משהו שנותן לנו קושן לרוץ מהר לפיתוח המאגרים. מבחינת הדיבידנד, אז כמה מילים, אנחנו, כפי שאתם יודעים, שעסקנו בפיתוח לוויתן, והתזרים היה בעיקר תמר, אז החלוקות רווחים היו מוגבלות, כי הכספים הושקעו, היום אנחנו נהנים מתזרים מאוד מאוד חזק, היכולת שלנו גם לחלק דיבידנד, ובמקביל, לממן השקעות נוספות, שוב, במאגרים שלנו, לוויתן שלב ב', אפרודיטה, היא גבוהה מאוד, אנחנו רוצים לשמר מדיניות דיבידנד, מאוד, מדיניות חלוקת רווחים ברורה וארוכת טווח, לצד המשך השקעה בצמיחה, וזה נר לרגלנו, וזה יהיה משהו שאנחנו נשים עליו דגש קדימה, כמובן במסגרת הכללים המותרים. בנוסף לזה, מה שאנחנו רואים, אנחנו נמצאים גם עם כסף בקופה של מעשה חלקו שמור לפיראון לוויתן בונד, הבולט של 2023, אנחנו רואים את התשואות, מבחינתנו, אני אמר את זה בכנות, זה כסף על הרצפה, זה רווח שהוא מיידי לנו, ואנחנו אישרנו כרגע תוכנית מסגרת, של 100 מיליון דולר לרכישת לוויתן בונד, אג"חים של לוויתן בונד, וזה שוב חלק מהאופטימיזציה התזרימית שלנו, אז זה בהיבט הזה.
אנחנו תכף נעבור למספר שאלות שגיל פה רושם ב... ב, ב אני מניח, אני כבר רואה את חלקם, אז אני אתייחס לכמה נקודות. מבחינת הפעילות שלנו, עלתה שאלה ביחס לפעילות שלנו במרוקו, אז בהחלט התמזל, הייתי אומר, מזלנו, או לא הייתי אומר מזלנו, אנחנו עסקנו לא מעט בניתוח כל החלופות של הרישיונות במרוקו, במסגרת מערכות היחסים שיש לנו עם שחקנים, גם עם הרגולטור המרוקאי, אבל גם עם שחקנים בינלאומיים שעבדו במרוקו, הצלחנו לקבל לא מעט חומרים שאפשרו לנו לעשות ניתוח מעמיק עוד לפני כניסה לרישיונות של מה מעניין אותנו, התאפסנו על מה מעניין אותנו, אנחנו בשלבים מאוד מאוד מתקדמים של סגירת הרישיון, אבל לקחנו את הזמן כדי לעשות ניתוח מאוד מחודד עם חומרים שקיבלנו של מה אנחנו רוצים, ואנחנו צפויים, אני מקווה מאוד, בשבועות הקרובים, לא יותר מזה, לעדכן אתכם בנושא הזה. לגבי, אני אעבור פה על מספר שאלות שנשאלו. יש שאלה שמבקשים לחדד את הקיבולות ביציאה מישראל לייצוא, גם דרך פאג'ר, גם במעבר באקבה וגם דרך EMG. אז בואו נחזור למפה, אז פה זה באמת נקודה חשובה. יש שאלה שחוזרת על עצמה, זו הזדמנות טובה לנסות ולחדד. בוא נתחיל שנייה עם EMG, כי זה משהו שהוא יחסית פשוט. הקיבולת של צינור EMG כצינור, צינור EMG יכול להבין 8-9 BCM היום, הצנרת של EMG עצמה. הבוטלנק, צוואר הבקבוק ב-EMG, זה כלל לא EMG, זה הצנרת של נתגז, מערכת הולכה ארצית שמובילה ל-EMG, והיא כרגע נמצאת במקום של כ-5 BCM בשנה. אותה צנרת, חיבור בין אשקלון לאשדוד, או בין אשדוד לאשקלון, שמחברת באופן ימי את מערכת ההולכה הארצית גם בחיבור בין אשדוד לאשקלון, תוביל את מערכת ההולכה הארצית לקיבולת של 8-9 BCM בשנה דרך EMG למצרים, ובזה למעשה אנחנו מחדדים את EMG. לגבי פאג'ר, הצנרת הולכה מפאג'ר, סליחה, ממערכת ההולכה הישראלית לפאג'ר, היא צנרת שתכננו אותה מראש, בהיקף מאוד משמעותי, כי ראינו את הגידול בביקוש העתידי בירדן, כי ראינו את היכולת להזרים דרך ירדן למצרים, ואותה תכננו מראש לכ-10 BCM בשנה. הצנרת בתוך ירדן, בעצם הצינור הפן ערבי, זה צנרת שיכולה להוביל 12 BCM בשנה. זאת אומרת, אם אני מניח שירדן יש איזה שוק של 5-6 BCM, עדיין יש באזור ה-5 BCM הנוספים, שאפשר יהיה להעביר דרך ירדן למצרים, זה מאוד תלוי במשטר הלחצים במצרים, באיזה לחץ עובד המערכת ההולכה המצרית, אנחנו במערכת יחסים מאוד מאוד טובה, שמאפשרת לנו בעצם לעשות אופטימיזציה של התשתיות, תוך כדי תקשורת עם המצרים על מערכת הלחצים, זה גם משהו שלמדנו ברבעון האחרון איך לעבוד איתם, ויש ימים שהיו יותר מאתגרים, כי הלחצים היו יותר גבוהים, עבדנו איתם כדי לנהל את משטר הלחצים והקומוניקיישן כזה טוב, שאנחנו מצליחים לעבוד על זה ביחד. אז אני מקווה שבהיבט הזה עניתי על השאלה. שאלה נוספת שעלתה פה זה בעצם ביחס לצינור ניצנה. צינור ניצנה לא פה במפה, אבל למעשה זה צינור שמחבר בין מערכת ההולכה הישראלית בדרום, באזור של אשל הנשיא, למערכת ההולכה המצרית, באזור ניצנה, בצד המצרי זה נקרא אלוגה, זה צינור שיכול פוטנציאלית, זה חיבור יחסית פשוט, פחות מ-100 קילומטר צינור יבשתי, משהו שהוא מאוד פשוט בתעשייה שלנו, אנחנו יכולים להגיע עם עוד 5, אולי אפילו יותר BCM בשנה לשוק המצרי, זה משהו שהממשלות מקדמות כרגע, גם ממשלת ישראל וגם ממשלת מצרים, ובהיבט הזה אנחנו מתקדמים. שאלה נוספת שעלתה פה ביחס למערכת היחסים, פרסומים ביחס לאיזשהו דיאלוג ישראלי, מצרי,
אירופאי, אז כפי שנוהגים פה לומר, אני, כרגע אנחנו נמצאים במצב שאנחנו מארחים בלי סוף משלחות מאירופה, אנחנו אוכלים שלוש ארוחות ערב ביום עם משלחות מאירופה, כל מ-6 עד 8 יש בוקינג מלא, יש דיאלוג מאוד מאוד משמעותי כרגע בין, לפחות להבנתנו, בין ממשלות ישראל, מצרים וה-EU ביחס לשיתוף פעולה שיאפשר הובלת גז נוסף לאירופה, חלק מזה זה נושא של ניצנה, חלק מזה זה נושא של צנרות ימיות, הסרת חסמים רגולטוריים וכו'. אנחנו לא חלק מכל השיחות הללו, אז אין לי ויזביליטי לומר בדיוק מה קיים, אנחנו יודעים שמתקדמים שיחות בין המדינות, אנחנו גם יודעים שבמהלך החודש הבא יהיה ביקור, יהיה כנס של שרי האוצר של ה-EMGF, ישראל, מצרים, קפריסין, ירדן, איטליה, מדינות אירופאיות נוספות, אני מניח שיהיו שם גם נציגים של ה-EU, ואין לי ספק שחלק מהאג'נדה זה באופן ברור איך מעבירים עוד גז מהאזור שלנו לאירופה, זה עתיד להיות באמצע יוני, אנחנו מכירים את הדיון הזה. בפוקוס שלנו אנחנו מאוד מאוד מפוקסים על לקדם את השלב ב' של לוויתן, יש דברים מעבר לדברים שאתם מכירים, גם איתקו, אני חושב שאחד הדברים שצוברים תאוצה מאוד משמעותית, זה כל נושא ה-FLNG, אונייה צפה בישראל, שדרכה יהיה אפשר לייצא לעולם, אתם יכולים לראות תיאור של זה בדוחות שלנו, בברנע שלנו, עשינו תהליך עם שני גופים בעבר, גולר ואקסמר, בחרנו באקסמר, מאז ששברון נכנסה, אקסמר עברה due diligence טכני מאוד מאוד מקיף על ידי שברון, אנחנו כן רואים התפתחות מאוד מאוד, התקדמות יפה בפעילות הזאת, כמובן ברגע שזה יעלה לכדי דיווח אנחנו נדווח לכם, אבל אנחנו בהחלט רואים גם בצד הרגולטורי המון תמיכה של ממשלת ישראל, משרד האנרגיה צריך לומר בקידום פעילות ייצור, ובהחלט צריך לציין זה לשבח, היום אנחנו נמצאים בדיאלוג שוטף להסרת חסמים, להתקנת תשתיות נוספות, זה בהחלט מלבב הייתי אומר, וגם בצד המסחרי, ההבשלה הטכנית של החלופות הללו, והביקושים הגלובליים המאוד משמעותיים היום ל-LNG, היכולות מימון, המון שחקנים שבעבר לא מימנו אפסטרים, גם לא גז טבעי, חזרו היום לעולם הזה ומחפשים השקעות, באמת יש פה ככה כל הסטארז אליין לנסות ולקדם את החלופות הללו. אנחנו ניקח עוד שתי שאלות, אז שאלה אחת היא לצחי, למה הוצאות הפחת ברבעון הזה למעשה רשמו גידול של 50% לעומת רבעון, לעומת ההכנסות שרשמו גידול יותר נמוך של כ-10%? אז קודם כל, כן, ההכנסות רשמו גידול של 14%, אבל אכן הוצאות הפחת שלנו גדלו, מי שיזכור את הדוח רווח והפסד, יראה שהוצאות הפחת הסתכמו ל-37 מיליון דולר, לעומת 21 מיליון דולר, אפילו קצת יותר מ-37, אפשר אפילו קרוב ל-38 מיליון דולר, והסיבה לכך היא קודם כל הפחתה של פרויקט אופק, קידוח אופק, שהיא הפחתה חד פעמית בסך 11.2 מיליון דולר, וגם עדכון ההפרשה להוצאה בגין נטישת ים טטיס בסך 5 מיליון דולר, אז גם ראוי מניתוח הרווח והפסד להסתכל על זה כהוצאות חד פעמיות, ואני שוב מזכיר את מה שאמרנו בשורת הרווח, סופו של דבר לפני מס, אנחנו בדיוק כמו שהיינו ללא תמר, עם תוספת של אותם הוצאות שהגיעו דרך הפחת, הוצאה חד פעמית בגין אופק ובגין נטישת פרויקט ים טטיס. תודה. שאלה נוספת היא למעשה הכניסה של אנרג'יאן, ואיך היא צפויה להשפיע על רמת תחרות בשוק המקומי, ועלינו כניומן מפרק. אז תראו, מבחינתנו אנחנו גם הסתכלנו על זה בעבר, נקודת ההנחה שלנו הייתה שלא כל כך מעניין אותנו איזה הסכמים יהיו לאנרג'יאן, אם בכלל בשוק, ההנחה שלנו שאנרג'יאן ימכרו כל מולקולה שהם יצליחו להפיק
וזה מה שאנחנו הנחנו בכל ה-DCF'ים שלנו והדוחות שלנו לאורך שנים. במילים אחרות, הפוקוס שלנו היה למעשה על כל הלקוחות פוסטל אנרג'יאן והלקוחות היצוא. אנחנו מאמינים שבסופו של דבר המערכת הנכונה היא להסתכל על אקספורט פאריטי כיעד שלנו, בעצם מחירי היצוא הם היעד שלנו, ולשם אנחנו התכווננו. היום למעשה, להבנתנו, בריאה שלנו, הקפסיטי של אנרג'יאן כולו תפוס, ובסופו של דבר, עוד הסכם כזה או עד הסכם כזה, זה הכל משחק סכום אפס באותו קפסיטי שלקחנו אותו בחשבון במקסימום. האתגר שלנו הוא, ואנחנו רואים את זה גם בקיץ הנוכחי, איך להתמודד עם מצבים שאנרג'יאן לא נמצאת. ואז בסופו של דבר אנחנו נצטרך לתת מענה, או אנחנו, אני מניח שיפנו אלינו לקוחות לתת מענה באופן מזדמן, ולא תמיד יהיה לנו את מה שיבקשו. אז זה בהיבט הזה. מבחינת... שאלה נוספת נשאלה לגבי רמת המחירים שיש היום בעולם, איך אנחנו יכולים לציין אותה, אבל באופן כללי לגבי האסטרטגיה שלנו של בחירה של גז בחוזים ארוכי טווח, ומחירים שכידוע היום אנחנו לא נהנים מאותם מחירים של 30 דולר, אתה יכול להרחיב על זה. כן, תראו, אנחנו לקחנו גישה, אני חושב שהגישה שלנו הייתה בטח בשלב א' של לוויתן, בפיתוח תמר בעבר עם הסכם חברת חשמל. כשאנחנו יוצאים להחלטת השקעה, אנחנו תמיד מסתכלים על הכמות המינימלית ומחירי הרצפה כדי להבטיח תשואה פרויקטלית מינימלית. פרויקטים שלנו הם פרויקטים עתירי השקעה, עתירי ממון, ולכן כשאנחנו יוצאים לפרויקט אנחנו תמיד רוצים להבטיח תשואה מינימלית. כל ההסכמים שלנו, בשל כך דרשנו הסכמים ארוכי טווח עם מחירי רצפה שמבטיחים תמיד תשואה מינימלית. כשאנחנו מסתכלים קדימה ומסתכלים בעיקר על שלב ב' של לוויתן, המטרה שלנו היא בעצם להיפתח לעולם ה-LNG ואז להיות חשופים לבולטיליטי של עולם ה-LNG. הבולטיליטי של עולם ה-LNG, גם הוא, אי אפשר להסתכל עליו שכל הזמן יהיה 30 דולר, להפך. ברור לנו שאנחנו מסתכלים קדימה, על החלטת השקעה קדימה, 30 דולר לא יהיה כל הזמן, ואנחנו נהיה בבולטיליות של עולם ה-LNG, שאם אנחנו מסתכלים בממוצע של ה-15 שנים האחרונות, אז הוא אסיה, אירופה, בסביבות ה-10, 11, 12 דולר ל-MMBTU, ומשם אנחנו גוזרים נטבק, ועל בסיס נתוני העבר והתחזיות לעתיד, על בסיס זה אנחנו נצטרך לקחת החלטת השקעה. במסגרת ההסכמים הנוכחיים, הצלחנו להגן על הרצפה, להיות במקום שבו גם במקרים מאוד דיסטרס, שהשוק יורד ל-20 ו-30 דולר מחיר ברנט, אנחנו עם פלור פרייס מאוד משמעותי בהסכמים, ומצד שני, כפי שאתם רואים בממוצע מחיר שלנו, כשמחירי הנפט עולים, אנחנו נהנים גם מאפסייד, ואני חושב שהפיק של האפסייד עדיין לא הגיע, כי עדיין לא הגענו בממוצע שלנו ל-100 וה-110 שאנחנו רואים, אני מניח שיותר נראה את זה ברבעון השני, ובסופו של יום, זה היה מבחינתנו מאוד מאוזן, זה הבטיח לנו את הדאונסייד, נתן לנו חלק מהאפסייד, עכשיו בשלב ב' של לוויתן, נוכל להיות חשופים יותר לעולם של ה-LNG, לקחת יותר סיכונים ביודענו, שיום אחד נהנה מ-30 דולר, ויום אחד נהיה ב-2-3 דולרים, אבל בממוצע אנחנו מקווים להיות הרבה יותר גבוהים מהמחירים, גם מהמחירים האזוריים. תודה רבה לכם, תודה שהשתתפתם בשיחת הוועידה או בזום ועידה, אנחנו מנסים להתקדם איתכם קדימה, אבל לא רק לשיחות, אלא גם להיות ויזביליים לכם. יש לכם פה את גיל בשן, שעומד לרשותכם לכל שאלה נוספת, וכמובן כלל הצוות, אז שיהיה לכם יום נפלא, ותודה על ההשתתפות. תודה לכולם.